23, הפרק אולי הכי הרבה שתראו, פרק פצצה, פרק שבו נדבר על קודש הקודשים, האריזל. רבנו הקדוש הרי, מי הוא היה? אתם יודעים, הוא היה ראש ישיבה בתורת המבנה, בתורת הנסתר. התלמידים שלו היו כל הגדולים, אלשיך, מרן הלוחן ארוך, אלפי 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 גדולי עולם שהיו איתו בישיבה. היה סיפור אחד, זה רק הפתיחה של הפרק, שהוא דיבר עם כל הגדולי עולם, אלשיך, מרן הלוחן ארוך, כל האלו של התלמידים שלו, דיבר איתם באחד השיעורים על דבר שנקרא השגחה. הוא הסביר להם כמה שהשם, השגיח, כמה שהשם השגיח. אספר להם כמובן, אבל הם אמרו, אני יודעים שאתה צודק, אין לנו פקפוק, אבל אנחנו רוצים לזכות לראות את השליחה של השם. רוצים לראות את זה. הרי צחק ואמר, אתם רוצים לראות את זה? אין בעיה, מתי? עכשיו, עכשיו. זה היה כנראה חודש תמוז נראה לי, שיא החום, אחד בצהריים, הם יצאו לבחוץ. הרי אומר להם, יש לנו הרבה עצים, תבחרו איזה עץ אחד שאתם רוצים ובואו נעקוב אחריו. ברוך טוב נגיד את השמאלי הזה כאן. הלכו אחר, הלכו והסתכלו עליו ככה בלי סוף, עד שפתאום ראו מגיע רוח ונופלים מהעצים, אתה יודע, תופעה טבעית, נשארת עלים כזה, איך שקוראים לזה, ונושרים מעלים, עצים, עפים. אז הארי אמר להם, תבחרו עלי אחד, עלי אחד, ולהסתכל עליו, נראה מה זה. בחרו איזשהו עלי, באמת הוא עף, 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 והם רצים אחריו, גדולי עולם, הולכים אחרי עלי קטן. הולכים. אחרי זה, דרך השם, לקח כמה דקות, פתאום העלה הזה עוצר. למה הוא עוצר? היה שם אבן. עכשיו בואו תראו איזה השגחה פרטית הארי רצה להראות להם. הוא אמר לי, אחרי תסתכלו על העלה, הם רואים, תחת שעלה יש למעלה סובלת מחום, לא יכולה עם החום הזה, הולכת להתלמש, קשה להם החום. ועכשיו הגיע העלה. עשה לה אוויר, אבל לא רק זה, היה שם גם איזה, זה היה כזה, אתה יודע, עלי קצת עם מים וזה, נוזלים, זה גם היה לו יותר טוב. והארי אמר להם, אתם רואים איך הקדוש ברוך הוא משגיח אפילו על הבריאה הכי קטנה, אז על הגדולים הוא לא ישגיח, על הבריאה שהוא הכי אוהב, הוא לא ישגיח, או שישגיח. התפעלו מגודל קדושתו של הארי, שידע מלכתחילה שזה, ממש דברים מדהימים, אבל זה רק ההתחלה. הרבנו חיים ויטל, התלמיד שלו, אומר, אין דבר שהארי הקדוש לא ידע. אין דבר. הכל ידע. הוא יכול לראות אותי ברחוב, להגיד לי מי אני, מי הגלגול שלי, ולא רק זה. מה, מאיפה הנשמה שלי הגיעה, מאיזה עולם, ממש דברים מדהימים. זה סיפור אחד. הארי, היה נרדם כל הזמן משבת, שנת שנה משבת רענוג, היה נרח קצת, והשמה שלו, כל הזמן היה רואה שהוא רק כזה קול רדום, קול רדום, רדום, אבל הפה מדבר, צוחק, כל מיני דברים. כל מיני מילים, הוא מנבל וזה. פעם אחת אותו שמה שאל את הארי הקדוש, תגיד לי, כבוד הרב, כאילו, הוא העיר אותו בטעות את הארי, אז הוא נצל, ואז אמר לו את זה. כבוד הרב, תגיד לי, מה אתה מנבל שם? אני ראיתי שאתה ישן, את העיניים שלך רדומות רדומות. אבל הפה לא הפסיק לדבר, מה אתה אומר? מה זה? הוא אומר, תקשיב, כל שבת שאני הולך לישון, אני עולה לעולמות העליונים, לשמוע שיעור תורה. הוא עושה מה שתרגש, וזה, וואו, זה, ותלמד אותי. אני רוצה קצת ללמוד, מה, לפחות איזשהו משהו קטן, מה? אמר לו, לא משנה, גאים לי ביחד עכשיו, 70 שנה נלמד, לא יעזור לי ללמד אותך פסוק אחד ממה שלמדתי שם. שתבין את גדולת הארי, קדושת הארי, היה עולה למעלה, למה דברים מסוגלים, שאנשים אחרים לא מסוגלים להבין את זה. וזאת עדיין כלום. הארי הקדוש, שבעצם פירש את הזוהר. חכמי הרב,
ראש הקבלה, צדיק גדול, בן אדם קודש קודשים, כל גדול עולם לא תלמידים שלו. אתם יודעים ששמעתי שהוא היה גם קרוב משפחה של שולחן ערוך, הם היו קרובי משפחה, אני זוכר בדיוק זה שהוא הקריבה, אבל הוא קרובי משפחה. זה מה שאני זוכר. ותחשיבו, זה... גם האנשי, אני אספר לך, יש לי הרבה הרבה, יש לי ספר, ספר שקיבלתי לפני כמה זמן, והרבה זמן יחסית, סיפורים רק על הארי, סיפורים מדהימים, מדהימים, מדהימים. אספר לכם איזשהו סיפור, אולי זה קצת שמעתי, אבל אני לא יכול לספר עוד איזשהו משהו, אבל אתם בטח לא שמעתם, אם אני אזכר. סיפור אחד על האנשי הקדוש קודש הקודשים, שהיה דרשן ופוסק, מה זה פוסק? דרשן, כל מיני דברים, תדעי גדול גם כן. אבל הוא ראה את הארי, והוא רצה ללמוד עם הארי קבלה, הוא כל כך אוהב את הארי, כל כך אוהב את תורה, חשב שהוא אוהב את תורת הזוהר, הוא כל כך רצה ללמוד את הקבלה של הארי. הארי אמר לו, לא, עוד לא הגיע הזמן. הוא חופר לו, נו. אמר לו, טוב, הארי אמר לו, טוב, אתה רוצה ממש ממש ממש? בסדר, נראה שאתה רוצה. אנחנו הולכים בערב שבת לתפילה, ותצטרף אלינו, אם תצטרף אלינו, תוכל ללמוד איתי. הוא חיכה, לא יודע בדיוק מה, בדיוק איך זה היה, והם מגיעים לתפילה וזה, הם רואים אותו נרדם. אז לא יכול להצטרף, משהו קם, הוא ראה כבר מידה שקיעה והם חוזרים. הוא רץ אל המולו, בגלל שאתה ללמד אותי, אמר לו, לא. אם אתה נרדם, אתה סימן שזה לא העירון שלך. אתה לא באת לעולם בשביל תורת הזוהר. לא באת לעולם בשביל תורת הנסתר, באת לעולם בשביל תורת הפשט. דרשן אתה, הדרשן. הסיפור האחד שהמשך סיפר איזשהו פירוש על פרשה, על הסיפור הזה עם הלבן הארמי ששיקר מהמונים ומובן דברים שקידוש ממש נבלה, והכפיל רואים את הרמנו הארי התחיל לצחוק ולצחוק. שאלו אותו אחרי שנגמר הדרשה, למה צחקת בדרשה? מה קרה? הוא היה יפה הדרשה, מה? אמר לו, תקשיבו, בזמן שהאלשיך הקדוש אמר את מה שהוא אמר על הלבן הארמי, אני ראיתי איך שהמלאכים מרקים אותו ואומרים לו, אלא את לבן, ואומרים לו, תודה בזה, תודה, והוא ממשיך לשקר. תראו מה זה, אנשים רשעים, תמיד ישארו שקרנים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. חמה למערי, שתבין לה, איזה גדולה הגיעה. אפשר לתאר את הגדולה שהוא הגיע אליה, זה בלתי אפשרי אפילו, אין, 38 שנה, סך הכל חי. ותמיד אני מתאמה, כל כך הרבה סיפורים יש עליו. והוא סך הכל כזה צעיר נפטר, בלתי אפשרי, לא הגיוני. מכאן רואים עד כמה קודש קודשים הוא היה, בן אדם ענק שבענקים. לא היה ולא יהיה ואין כמה ענק כמו הארי הקדוש, שהיה גם כן משיח. אתם יודעים, הסיפור אחד היה בערב שבת, לא זוכר באיזה כמו זה היה, נראה לי ערב שבת, נראה לי. והארי אומר לתלמידים שלו, בואו עכשיו נעלה לירושלים. נעשה שבת בירושלים, בכותל וזה. אומרים לו, בוודאי, וואי, אנחנו שמחים, שבאתי עם הרב, בירושלים, אבל רגע, רק נשאל את הנשים שלנו, נוודא, ודאי כבוד האישה וזה, ונעזור. הרי אמר להם, פספסתם. מה פספסנו? אם לא הייתם מעסיסים, הגאולה הייתה עכשיו פה. המשיח היה בא. אם הייתם אומרים, בוודאי, אנחנו באים עכשיו, בלי לשאול אף אחד הולכים, עכשיו הייתה גאולה. הפסלתם בזה שהקבקתם. שתבינו, הייתה אפשרות להארי להביא גאולה, והתלמידים שלו מנעו מידו. ואני לא יכול להמשיך לספר סיפורים על המשך מיליון ואחת סיפורים. ממש. יש סיפור מאוד יפה שאני רוצה לספר לכם בספר לא כאן, אני אספר מה שאני זוכר. היה איזה אחד חזר לטורקיה, צבא והיה בטורקיה. הוא חזר לטורקיה אחרי שהוא הכיר בצפת, ראה את הארי, וזה סיפר כל מיני דברים על הארי הקדוש. היה שם איזה אחד, כופר כזה, לא כזה מאמין. וגם היה מפחיד כזה, כל המפחדים ממנו. והוא כזה בא לאותו אחד, אמר לו, לא מאמין לך, מה, אני חושב שאני אמין לסיפורי העבדים שלך? צחק עליו, נתן לו איזה מכה. כולם לא הבינו מה קורה, ואתה כמובן, אמר לי, תקשיב, אם את הסיפורים שלך נכונים או לא, אני לא יודע, אבל אני עוד שבוע הולך לאיזשהו מפגש עסקים בארץ ישראל. בואו נא, אני אקפוץ לצפת, נראה את רבנו הארי ואני אראה לו מה זה. רצה להרוג לו הארי מה זה, רצה להרוג אותו, רצה לפגוע בו, רצה להוכיח לאותו בן אדם שהארי הוא סתם בן אדם פשוט. טוב, הוא הלך לארץ ישראל,
והארי שידע את זה ברוח קודשו אמר לתלמידים, הולך להגיע יהודי, עשיר, ולמדע איך הוא נראה ממש ככה. וקצת שמנמן עם נעליים עם שפיצים, כובע של מלך, כל מיני דברים, תיאר לו בדיוק איך הוא נראה, אמרו, תביאו אותו אליי. הלכו חיפשו באמת בנדב שנראה כמו שהארי אמר, מצאו, הביאו אותו לארי כמובן, או אותו עשיר, שמח, רוח, מקבלים אותי פה, פש, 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 וזה. ואז, כמובן שהם ראו כולם שהוא נראה איזה ידע מפחיד כזה, והארי אמר, תשאירו אותי פה איתו לבד. והאנשים, התלמידים אמרו לך, תקשיב פה לארי, זה מסוכן, זה מסוכן. הוא נראה איש מפחיד לצאת למה הוא מתכנן. אמר לו, תשאירו אותי פה לבד, זה מה שאני רוצה. טוב, מה לעשות, פחדו, פחדו, יצאו. פחדו להפר את דבר הקודש החודשים, ובאמת, יצאו. הארי מתחיל לומר לו, כדי קודם כל, השיר כזה נראה לי מתחיל לפקוד כזה, אני אומר לו, אח שלי, הולך למות, לא יודע בדיוק מה, בדיוק, הוא חולה, לא יודע בדיוק מה היה, הספר לא הצליח, אתם יודעים, ובוכה לו, ובוכה לו על אח שלו, וכל זה, תוכל לעזור לי, ופה וזה. והארי אמר לו דבר פלילי, אם היית באמת אוהב את אח שלך, אם היית באמת דואג לו, לא היית קונה את הכסף שהוא יחביא בכספת, אחרי שהוא ישיר לילדים שלו, לא היית קונה את זה. שיר כמעט את הלב, איך הוא יודע את זה? איך הוא יודע את זה? והארי התחיל לרשום לו את כל העברות לעשות ממה שהוא נולד. עשית ככה, עברת על זה, והפור והשם, והוא כמעט את הלב. הוא הבין שהוא עושה מיליון ואחת עברות, והוא התעורר בו תשובה. רק שהארי יודע הכל, לבין שאני עובד את קודשים, לבין שהוא טעה כל החיים, ורצה לעזור בתשובה. אמר לו, אני פיקפקתי לך, בבקשה תסתכל, בבקשה, האם יש לי תשובה? מה אתם אומרים? מה אמרנו? כן, יש לך תשובה. אבל זו תשובה מאוד קשה. תבחר אותה אם אתה רוצה. התשובה היחידה שלך זה הרג. אתה צריך למות, אבל לא הרג חתיך חיי, סכין ומת. הרג בשריפה. הורגים אותך בשריפה. זה הדרך היחידה לבטל את כל הגזרות ואת כל הדברים הקשים שעשית. הוא אמר, הוא חשב כזה, כאילו אמר לו, איזה סמאת אומרת? אנחנו עושים לך איזשהו פחף, אדם שהוא מאוד חם בפה, באמת, לא אש ככה, איזה משהו כזה עושים לך בפה ואתה מת. וזה כמו חניק, אבל עם שריפה. הוא חשב, זה לך אדם אמר, אני חייב לעזור להשם, אני רוצה לחזור בתשובה, הייתי האיש של רם כל חיי, גיליתי את האמת ואני לא אחזור, אבל מצד שני אני הולך למות. מה אני אעשה? חשב, ואז אמר, לא משנה מה, אני מוכן למות בשביל התשובה, מוכן למות בשביל השם, שתחפו לאבנותיי. הארי שמח, השאיר אותו על כיסא, עד סגר לו את העיניים, את הידיים, את הרגליים שלו לא יכול לעשות אותו להתחמק. אמר, ואז אמר, תביאו לי את הנושא של השריפה, ולקח את זה, שם לו בפה, ואותו השם הוא הימין. מה? מה קורה פה? זה מתוק? זה דבש? הוא לא האמין. אז הארי אמר לו, דבר, שעד היום הוא רוצה. הארי יודע? השם לא חפץ במותם של הרשעים. הוא חפץ במותם של החטאים. הוא לא רוצה שהפושע ימות. הוא רוצה שהוא יעזור בתשובה. ברגע שאמרת בניסיון כזה קשה, היית מוכן למות בשביל התשובה. ממילא, כל חטאותיך כבר נתחפרו. הוא שמח, חזר לטורקיה, סיפר וראה אותו איך הוא השתנה מהקצה אל הקצה בזכות הארי הקדוש, קודש הקודשים, בזכות הקדוש הצדיק, רבנו יצחק לוריא, הארי הקדוש, תגן בעלינו ועד כל עם ישראל, ולפני שאנחנו נפרדים סיפור אחד על הברית, הארי נולד. לפני שהוא נולד, אבא שלו של הארי, בא אליו ידיעו הנביא, אמר לו בזכות איזשהו משהו שהוא עשה, לתחום לדוגמה, להזכה לבן שער את כל העולם. אבל אני אדיס כך, ביום הברית אני אסביר. באמת במה שהיה, במלך צייר. הגיע הברית, כולם הגיעו וזה, והם מחכים לברית, אתם יודעים, ברית. מחכים שעה, שעתיים, הרבה מאוד זמן. ואותו בן אדם כבר החליט, מה קורה פה? הליון לא יבטיח, מולי יבוא, התחיל להתפלל וזה. סיפור על הארי, כן?
תקשיבו, סיפור פילינג. מה זה פילינג? יש לו משהו. וברגע שאליהו נביא נכנס, התינוק הארי התחיל לבכות. כאילו מה, הוא רצה לרמוז באבא שלו, שהארי הגיע. שאליהו נביא הגיע. שתבינו, כבר ביום 8 ימים יכל לזהות מי זה אליהו נביא. שתבינו, איזה גדולה הייתה לארי הקדוש. שזכות הצדיק הזאת תמליץ אושר עלינו, ושתבוא הגאולה. אמן כן יהי רצון במהרה ובמהרה אמן. נתראה בפרק הבא של אלוהים נשמעת. ביי!